מה שיפה באופנה ישראלית שהיא מעודדת אידיאלי יופי שונים. ההשראות שלי הן מסביבי, הן מקיפות אותי, המורשת, מסורת, שורשים, זה יכול להיות ספר, זה יכול להיות שיר, זה יכול להיות אמן, אבל הן תמיד תמיד באות מהמקום שאנחנו חיים בו, מישראל. אנחנו מאמינות שללא מגוון של נשים לא הייתה אופנה. כמדינה, אם לא נהפוך למדינה שמייצרת, נמות.